אז כולנו זוכרים את פיגוע הרצח המזעזע שהיה במעיין, שם נרצחה רינה שנרב בשנת 2019. אז אני רוצה שנראה את המסר של אבא שלה ואחיה, שגם הם נפצעו באותו פיגוע. הם התגברו על הפציעה, עלו על מדים עכשיו למלחמה, ושלחו לנו את המסר הבא. צריכים הרבה את התפילות שלכם, צריכים את החיזוק שלכם, כל מי שבעורף צריך לדעת שהוא גם בחזית. אנא, גם את הבית מדרש, גם הלכת להגביר שיעורי תורה, להגביר תפילות. אנחנו כאן, שומרים מכאן ואתם שומרים משם. שמעו על המשפחות שהבעלים נסעו, ויש המון בשכונה ויש המון בקהילה גם. בעזרת השם, שיהיה בשורות טובות לעם ישראל. חזק וברוך. ערב טוב לכולם, אנחנו מפקדים וצוערים מבה"ד 1. נמצאים פה עכשיו בהגנה על יישובי יהודה ושומרון, מגינים עליכם פה מהחזית, מהחזית שהיא העורף, שולחים לכם חיזוקים ואהבה גדולה. אלה היו אחיה ודביר. אני רק מילה למשפחה המדהימה הזאת ששקלה את רינה, פשוט באמת הרב שנר והמשפחה המדהימה, זה אור שלא עובר מסך. אנשים גדולים. אור שלא עובר מסך. אנשים גדולים, ונזכיר לחמאס, אלה באים אליכם. עם הרוח הישראלית, עם הרוח היהודית, עם הלב היהודי הזה, אנחנו באים אליכם. חכו, זה מגיע, האירוע מגיע. רציתם, תקבלו, תפגשו את עם ישראל. בקרוב תפגשו, לא לדאוג, חבר'ה. לא לדאוג, עכברים פחדנים. חכו, חכו, מה הבא?